שלום, אני גבי ברזילי, ואנחנו מתחילים ללמוד היום קורס מקוון שיעסוק בתקופת הכיבוש וההתנחלות. מבחינת ספרי מקרא אנחנו נעסוק בשני ספרים, יהושע ושופטים, וכך גם יתחלק הקורס. סמסטר ראשון יעסוק בספר יהושע, והסמסטר השני יעסוק בספר שופטים. היום נתחיל לעסוק באיזשהו מבוא לספר יהושע, אבל לפני כן אני רוצה לעסוק בשאלה רחבה יותר. מיקומם של שני הספרים האלה בתנ"ך. כידוע, התנ"ך מתחלק לתורה, נביאים וכתובים, וספרי יהושע ושופטים מתחילים את קובץ הנביאים. אבל למעשה גם קובץ הנביאים מתחלק לשניים, נביאים ראשונים ונביאים אחרונים. נביאים ראשונים הם ספרי יהושע, שופטים, שמואל ומלכים. ספרי נביאים אחרונים הם ישעיהו, ירמיהו, יחזקאל וספרי תרי עשר. אני רוצה להעלות את השאלה, למה החלוקה הזאת בין ספרי נביאים ראשונים לאחרונים? מה בעצם בדרך כלל כשאני שואל את השאלה הזאת בכיתה, התשובה הראשונה שאני מקבל היא כרונולוגית. אלה היו קודם ואלה היו אחר כך, לכן אלו נביאים ראשונים ואלו נביאים אחרונים. אבל אם אתן מכירות קצת את ספרי התנ"ך, ספרי הנביאים, אתן יודעות שהתשובה הזאת איננה נכונה. למעשה ההבדל בין ספרי נביאים ראשונים לאחרונים הוא הבדל סגנוני. ספרי נביאים ראשונים מתארים את תולדות עם ישראל מכיבוש הארץ בספר יהושע ועד חורבן הבית והיציאה לגלות בבל בסוף ספר מלכים. למעשה אנחנו עוסקים בכל תולדות עם ישראל מהכניסה לארץ ועד היציאה ממנה בחזרה אל הגלות. לעומת זאת, ספרי נביאים אחרונים אינם תיאור של רצף היסטורי כלשהו, אינם מספרים סיפור מתמשך כזה או אחר. ספרי נביאים אחרונים הם רצף של נבואות. נבואות משמע נאומים של נביאים. ובדרך כלל אנחנו מקבלים נאום אחר נאום אחר נאום ברצף מתמשך, נבואה אחרי נבואה, לעתים בלי הפסקה ביניהם כמעט, ואין לנו שום רמז ושום מושג בכתובים עצמם לגבי הרקע ההיסטורי של הנבואות הללו. בדרך כלל. במקרים מסוימים יש רקע היסטורי, אבל אלה הם המקרים הנדירים. למעשה, ברור לנו שכל אחת מהנבואות האלה נאמרה סביב איזשהו אירוע היסטורי, על איזשהו רקע של אירוע שהתרחש. אבל ספרי נביאים אחרונים אינם מזכירים בכלל את ההיסטוריה של הנבואה, אלא רק מביאים את הנבואה עצמה. למה זה כך? זה דיון בפני עצמו למי שמלמד ולומד את ספרי נביאים אחרונים. אנחנו חוזרים לספרי נביאים ראשונים. כאמור, ספרי נביאים ראשונים מתארים את תולדות עם ישראל מהכיבוש הארץ ועד חורבן הבית, והם מספרים את הסיפורים כרצף היסטורי. הם מתארים את האירועים כאירועים היסטוריים. אבל במחקר המקרא המודרני אנחנו לא קוראים לספרים הללו ספרי היסטוריה, אלא ספרי היסטוריוגרפיה. למה? מה ההבדל הזה במינוח? היסטוריוגרפיה פירושה כתיבה היסטורית. ומעצם השימוש במושג היסטוריוגרפיה, מובן שבעיני החוקרים לא ברור בכלל שהסיפורים האלה הם באמת היסטוריים. הם כתובים בצורה היסטורית. אבל האם הם באמת היסטוריה? או במילים אחרות, האם באמת כל הסיפורים שמתוארים, כל האירועים שמתוארים,
בספרי יהושע, שופטים, שמואל ומלכים, הם אירועים שבאמת התרחשו במציאות? התשובה לשאלה הזאת מורכבת. היא לא תשובה פשוטה של כן או לא. וכמו שתראו בהמשך הקורס, השאלה הזאת גם תלווה אותנו לאורך הקורס, ואנחנו נחזור אליה שוב ושוב בכל מיני נקודות, בכל מיני סיפורים ואירועים שנעסוק בהם, בכדי לבדוק אותה. האם האירוע שמתואר פה הוא אירוע היסטורי, או אולי לא? נעסוק בקורס הזה בכל מיני תחומי ידע. כמובן, היסטוריה, סביב זה גם לא מעט בגיאוגרפיה, מעט מאוד ארכיאולוגיה, כיוון שהתקופות הללו, התקופות הקדומות הללו, הן תקופות שאין בהן ארכיאולוגיה כמעט בכלל, אבל בעיקר אנחנו נעסוק בספרות. נקרא את פרקי המקרא ונלמד את סיפורי המקרא כספרות. ואז כמובן גם נדון בשאלה האם לסיפור הזה ישנו רקע היסטורי. לקראת סיום ההקדמה הזאת, אני רוצה לעסוק בכמה נקודות טכניות. הקורס הזה הוא קורס מקוון, מה שאומר שהוא משאיר הרבה מאוד מקום חשוב מאוד, למשמעת עצמית ולניהול זמן. אני מפציר בכם לנהל את הזמן שלכם נכון. להקדיש לקורס הזה בין שעה לשעה וחצי כל שבוע, להתקדם לאט לאט, לא להעמיס על עצמכם יותר מדי לקראת הדדליין, ויהיו דדליינס. כל אחת מהיחידות תסתיים באיזושהי מטלה, ואת המטלות יש להגיש בזמן. אני אשתדל גם לבדוק אותן כמה שיותר מהר, ולהחזיר לכם משוב וציון לכל מטלה ומטלה. הציון הסופי בסופו של דבר יהיה שקלול של כל ציוני המטלות. אני מפציר בכם גם לא להיבהל אם במטלות הראשונות תקבלו ציונים שנראים לכם לא מתאימים, אולי נמוכים מדי. ככה זה בלימוד. לומדים מטעויות. תדעו לכם, מי שאיננו שוגה לא לומד שום דבר. מי שמאמין שהוא יודע הכל, לא לומד דבר. ולכן, תנו לעצמכם את הזמן, תסלחו לעצמכם על הטעויות, נהלו לעצמכם את הזמן, ותקפידו ללמוד כל שבוע ולהגיש את המטלות. בכל שאלה, תהייה, בקשת הבהרה שתהיה לכם במהלך הקורס, אני אהיה זמין. בסוף הסרטון הזה יופיע מספר הטלפון שלי וכתובת הדואר האלקטרוני שלי, ותוכלו לתקשר איתי בדרכים האלה. אני מבקש לא להטריד אותי יותר מדי, אבל אם באמת צריך, אני תמיד אהיה זמין. ולקראת סיום, עוד קטע אחד במבוא. במודל תוכלו למצוא קובץ שנקרא מבוא, ובו צילמתי מספר עמודים מתוך פירוש בעברית לספר יהושע. למעשה הפירוש החדש ביותר שיש בעברית, מתוך הכרך הזה, ספר יהושע בסדרת מקרא לישראל. הפרשן שפרש את הספר הוא שמואל אחיטוב. המבוא של שמואל אחיטוב לפירושו לספר יהושע הוא מבוא נרחב וגדול, ואני צילמתי לכם מעט עמודים מתחילתו, בכדי לתת איזשהו מושג כללי על מהו ספר יהושע, מה מקומו בתנ"ך ומה הרכבו. אני מבקש מכם עוד השבוע להקדיש את הזמן ולקרוא את דפי המבוא האלה כאיזושהי כניסה לנושא. בשבוע הבא נתחיל את היחידה הראשונה. אז שיהיה בהצלחה לכולנו, ולהתראות בהקדם.